צפון מיאמי, פלורידה, כמו שאתם רואים, הבניין היפה הזה, זה הבניין של פורש דיזיין טאוור, אני בדרך לשם. הבניין המאוד מפורסם בסאני איילס, שכל אחד שקונה דירה פה בעצם יכול להחנות את הרכב שלו בקומה, עם מעליות מיוחדות שמעלות את הרכב שלכם לתוך הקומה, אז בואו נראה. זה הלובי, המפואר מאוד. יש פה חדר למכירת בקבוקי יין, שומרים, ולה, ואלה המעליות המטורפות שבעצם מעלות את כל המכוניות של הדיירים עד לקומה ה-50. מאוד מאוד מיוחד, מאוד יפה. בואו נעלה למעלה. זאת יחידה לדוגמה. זאת דירה לדוגמה בפורש טאוור. כמו שאתם רואים, מאוד מאוד יפה פה. יש כאן מטבח פתוח, הכל בילט אין, מכונת קפה, תנור, מיקרו, הכל כמו שצריך, צורה מאוד מאוד יפה. זה הנוף המדהים, כמובן ברביקיו במרפסת. זאת המרפסת המטורפת בפורש טאוור. תראו איזה נוף עוצר נשימה יש כאן, מאוד מאוד יפה. ובכל מרפסת, חוץ מברביקיו כמובן, יש לכל דירה בריכה פרטית במרפסת. ממש בריכה עם מים מלוכים, מאוד יפה, מחוממת, ברור. זה הנוף. לא רואים דברים כאלה. זה המאסטר בדרום עם הנוף היפה שלו. תראו איך נראה המאסטר בדרום בפורש טאוור. מאוד מאוד יפה. הכל מתוקתק, הכל ממש בצורה מאוד קפדנית. כמובן שהאמבט שירותים של המאסטר בדרום זה גם לא דבר רגיל. הנה עם חלון חזרה לחדר שינה, ג'קוזי, שתי מקלחות, הנה יש לנו פה עוד חדר שינה, מאוד גדול, מרווח, כל חדר שינה מגיע עם מקלחת, ג'קוזי, שירותים, הכל. יש לנו חדר שינה נוסף, גם הוא מגיע עם כל מה שאמרנו, איזה נוף יפה. ויש פה גם דן מאוד יפה, שזה בעצם חדר עם טלוויזיה, ספה, שולחן כתיבה קטן, טלוויזיה ענקית, לראות סרטים. ומה שעוד מאוד מיוחד זה שאפשר להחנות את האוטו, את הרכב, בתוך הדירה, עוד מעט נראה גם את זה. הנה, כאן נכנס בעצם האוטו, יושב פה, ומעלים אותו עד לקומה 50. הנה, כאן חונים את הרכב, וזה ישר לסלון. לא בנו כזה בניין לפני זה, זה בעצם הפעם הראשונה, זה פיילוט שבונים בניין כזה. מאוד מאוד יפה.